אחרי שאני יודעת על מה המחזה שלי, אני חושבת שאני יודעת, כן, אז אני מתחילה לחפש את הדמויות שיסחבו לי אותו. עכשיו, אין ספק שהדמות הראשונה שאני מתעכבת עליה זאת הדמות הראשית, כי היא בעצם מייצגת את האמירה שלי, את מה שאני רוצה להגיד. היא סוחבת לי את המחזה, והיא תתקדם ותקדם את המחזה שלי דרך בחירות, פעולות וקונפליקטים לכל האורך. כל התנועה של המחזה מתחילה בעקבות אירוע מחולל. האירוע המחולל זורק את הדמויות ומוציא אותם מהאיזון שלהם, ויש להם סיבה עכשיו לעשות פעולות כדי להחזיר לעצמן את האיזון. זה נשמע כללי, אבל להחזיר את האיזון זה דבר מאוד מאוד קריטי אם אתם לוקחים בחשבון אירועים כמו אהבה, מוות, מחלה, אבדה, בעיות כספים, לא משנה מה. בסופו של דבר, הדמות נעה כתוצאה מאירוע קרדינלי שמכריח אותה עכשיו לנוע. הדמות יוצאת לחפש, להגיע, להשיג, לסדר, לארגן לעצמה את החיים מחדש.